כיפת פלישתים, מה זה פלישתים? הכיפה שלה, התאומה שלה, שקשורה בעיות, גם לפי הקבלה, קשורה בקליפת המלאק, אותו שורש. אם כן, דברים חשובים שהיינו מאוד מסים לקרוא, היות ובלי הבנה של דברים כאלה, של מדרש, של זוהר, אי אפשר להבין גם את המציאות שאנו חיים בה היום. אם כן, נראה את הטבלה, טבלה מעניינת, כפי שאמרנו, מבוססת על ממצא ישן של פרופסור ליאור ריפס, מאוניברסיטה העברית, כמובן, ומשהו מצא פה מאוד מעניין, הגבלה, כמובן במשפט אחד לא מופיע, מדינת פלסטין, אבל בהגבלה מופיע, מדינת, שאומרים פה לראות, מדינת פלסטין, בהגבלה, יש בזה משמעות חשובה מאוד, בדילוגים שיש הגבלה, כמובן מהגבלה במדינת פלסטין, וכמובן, ידוע ככה כתוב בספרים, שהיום ישמעאל, הערבים, בעצם את כולם, פלישתים, כל אותם אומות בעבר, הם היום, כמובן, אחרי שסנחריב בלבל את העמות, והם ישמעאל, ככה כתוב בספרים. אם כן, לא פלא שמופיע פה ישמעאל ממש, והעמלקי, כפי שאמרנו, כפי שאומר הרד"א. כתוב בזוהר בעצם בפירוש שפלישתים קשורים לעמלק שרוצה למלוק, לפגוע את ישראל, לישראל, כן ישמעאל עם עמלקים. אבל הכי חשוב כמובן זה מה שרואים פה עוד, רואים פה דרך אגב כדי להדגיש שדווקא מדינת מופיע פה פלישתים בדיוק מהתורה ואיום של אדום, מזה צרפת אדום, הוועידה של הקוורטט, כמובן זה אדום, אנחנו נחיים עם אדום וזה מלחמה רוחנית ביסודה, כן? וכשפוגעים בשבת, כתוב בספרים, זה מחזק את כוחות המלאק, ואומרים משהו יותר חילולי שבת, איומים יותר רציניים על ישראל, וכשמכירים יותר מ-70% בברית בין גברים, שזה האיסור הכי גמור, החמורים ביותר בתורה, סקילה, אז לא פלא שבאים למצבים כאלה ממש תקיע ארץ אתכם, להחזיר שטחים בחזרה. והנה זה מה שמת הפסוקים אומרים לנו. נתתי לזרחה את הארצות האלה, התבחו בזרחה אלוהי הארץ, אבל בתנאי, עקב אשר שמע אברהם בקולי, וישמור משמרתי מצוותי חוקותי בתורתי, כדי לזכות בארץ ישראל צריך את הקיום של תורה, חוקים ומשפטים, ממש פרטים ופרטים כמו של אברהם. ואז יש את ההבטחה לזכה את עין כל הארצות האלה והקימותי את הברית שהשבעתי לאברהם, אבל הכל בתנאי שמירת תורה מצוות, ושפוגעים בתורה, בתל המדרך הם באים הרפורמים ויותר ויותר הורסים ועוקרים את יסודות האמונה, לא פלא שהצרות על ישראל בייחוד לגבי העניין הזה מופיע פה. אם כן, בספר שלנו דרך אגב מופיע גם תשע"ו בהקבלה, כן, שזה מרמז על השנה הזאת שהיא שנה באמת משמעותית במצב הזה, אבל הספר שלנו כמעט כולו עוסק במלחמה של הבארות אשר חלפו עבדי האביב של יצחק עם אברהם וסתמו פלישתים, הרבה בארות, הכל מרמז בכל ההיסטוריה של עם ישראל עד הסוף בעצם הבאר האחרונה שנקראת רחובות, ו כמובן שאז נגיד אתה הרחיב השם לארץ, אבל הכל זה הסוף, כשישראל מת ישמרו את התורה המצוות, את השבת, את הקדושה, אבל כל עוד לצערנו שפוגעים יותר ויותר בשבת, בכותל, מקומות קדושים, לא פלא שכשיש מצעדי גאווה, לצערנו הולכים ומתרבים, לא פלא שהצרות הולכות וגוברות, והסכנה של מדינת פלסטין הולכת וגוברת. נו כן, נתניהו לא הכריז על כך. כן, מצב שלא ספק מלמד אותנו שרק על ידי שמירת תורה, מצוות והליכה בדרכי אברהם אבינו, שמר משבותי, מצוותי וחוקותי וחוקותי, אז ורק אז לזרחה אתן את כל הארצות האלה, את כולם, לא רק 67. אם כן,
מסר חשוב מאוד בשנה הזאת, צו שיניים ועל. כן, ייתן השם באמת שנבין את זה, נחזור לדרך התורה, ורק אז נזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן.